עופר כסיף, מאיפה אתה מאמץ את האוטו-אנטישמיות הזאת? מאיפה? תקשיב, חבר הכנסת עופר כסיף, אתה כבר שנים רבות, כנראה שמה שמעניין אתכם זה לבנות פה מדינת טליבן. איזה בושה זאת שעולה פה אנטישמית כזאת. טליבן! אתה שוביניז! וכל הגברים פה שותקים! ואני לא מוכנה שעל שולחן הוועדה את תבואי. יש לך את היכולת להגיד אחרי שאני אסיים. לא, אני לא עושה. אני מחליטה. סליחה, אילית, אני לא עושה שום הצגה. שום הצגה אני לא עושה. זה מדם ליבי, ושלא תעיזי להגיד שאני עושה הצגה. אתה, בנט, לא עשית כלום. מה הבעיה? מה כל כך רע? ניסים, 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 ניסים. אני יודע שכואב לכם. אתם אופוזיציה ביבי טיבי. לאימפוטנטיות הזאת אתה קורא מדיניות. על כל ההתנהלות שלך, כל ההתנהלות שלך, אני אכפיל אותה פי ארבע ונפעל. כמוך אימו עליי כל החיים. יודע, יודע. ואני לא מפחד מהיום שלך. יודע, תאיים עליי. יודע, אני אומר לך, רק אומר לך מה אנחנו מתכוונים לעשות. אל תאיים עליי, אני לא פוחד ממך. לא חשבתי שאתה צריך לפחות ממני. אנחנו בעזרת השם נחזור למטה, אנחנו פצועים מלמטה עד למטה. משפט לסיום. אנחנו נשיב לכם מנה אחת אפיים כמעט בכל מקום, ויכאב לכם. יכאב לך כל כך הרבה שאתה תעלה פה ותצא כל הזמן. אמרתי לך, אל תאיים עליי, אני מכיר כמוך הרבה בימי חיי. ותעשה כבר משהו עם כל האיומים האלה שלך. תעשה כבר משהו. שמעתי אותך, אל תאיים עליי. אתה מחבל, מה אתה רוצה, מה אתה קופץ? אתה מחבל. סתום את הפה, סתום את הפה שלך. לך, לך. אתה הרי בעד רצח של חיילי צה"ל. פרחח הזה, טרוריסט המורשע הזה. מנסור עבאס יושב בקומת הממשלה בזמן שמעבירים תקציב, וכל סעיף הולכים אליו לאשר. לאשר. אוקיי? אז תשתקי כבר עם הצרחות הנגורלת שלך. שוביניסט, מסוכן. אתה לא תקרא לאף אישה פה, תרנגולת. חוץ מלצרוח לא מסוגלת לעשות כלום. אתה בושה. ואני אעשה כל מה שאפשר כדי שיום אחד אתה לא תהיה בו. שריפת שדות בידי מתנחבלים זה לא הפשיעה החקלאית. אלו אנשים שכל החיים מרשימים בשביל המדינה הזאת. אני ערבייה פלסטינית אזרחית ישראל. זה מה שאני ולא משהו אחר. מכל העמותות שיאחרו אותך ולא אתנקר, ולא אתנקר לשורשים שלי. אתם יודעים מה? אם אני אתנקר לשורשים שלי, זה יהיה בעיה לא לי, לחברה הישראלית. אני חושבת שהגיע הזמן שבחברה הישראלית יכירו שיש פה שני עמים. תקשיבי, אני מכיר בזכות שלך לשוויון, ואנחנו שותפים ביחד באותה קואליציה, ואני מכבד אותך ומכבד כל אזרח באשר הוא. אבל אי אפשר לעשות פה איפה ואיפה. שנייה, תני לי לסיים. כשעשינו פה דיון על עד כאן, שלי היה מאוד מאוד קשה, ואני שתקתי. למה? כי היה פה ספק על המסכת העובדתית. לא אמרתי, שנייה, אימן, לא אמרתי מילה אחת על ההשקפה האידיאולוגית שלי, לא אמרתי מילה אחת על מה אני חושב, מה שהם עושים נכון או לא נכון. אני מבין שזה האופי שלכם, אבל תשתדלו, תנסו. האופי שלנו חוצפן. תשתדלו. אתה גזען. אין כלי ברה. אני מבקש מהסדרנים להעיף אותו החוצה. אין כלי ברה. יאללה, ברה, ברה, ברה. חפף. אין לך מצפון, אין לך לב, אין אסלב ברה, אין כלי הברה. אתה מסית כל הזמן, שנה שלמה, אין אסלב ברה. אני לא הולך. איתמר, אבל אין לך מה להתעמת עם המחלקים. אני אוהב אתכם, אתה לא יכול לעשות את זה.